תפקידם של כל מעשה האבלות שאנחנו עושים הם לעורר אותנו לאיזשהו תהליך פנימי יותר של יראת שמיים ושל טהרה, כי אנחנו יודעים שבעצם המניע לחורבן בית המקדש היה החורבן הפנימי. זאת אומרת, החורבן הפיזי הוא היה תוצאה של תהליך ארוך ומתמשך של חורבן רוחני. והרמב״ם כבר בהלכות תעניות מלמד אותנו שעיקרה של של התענית, גם המשנה ברורה מביא את זה מביא את הרמב״ם בזה בהלכות, שעיקרה של של התענית היא לעורר לתשובה. לכן לא מטיילים בתשעה באב ולא מסיחים את הדעת, כיוון שצריך יום תשעה באב צריך להיות יום של חשבון נפש ושל חשיבה פנימית. הדפים האלה הם לא שייכים לשיעור, זה דפים של הרב פנדל, שיעור ללא דפים. בעצם התהליך שאנחנו צריכים לעבור הוא תהליך של ריכוז מאוד מאוד פנימי, של חשיבה, של חשבון נפש, כיוון שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו חרב בימיו. אז חשבתי ללמוד ביחד וסכם לכם ביחד את חטא בנות ציון, אחת החטאים המרכזיים שהיה בדור בית ראשון. כי אחרי שנתבונן בדברים, אני חושב שזה גם הכנה טובה מאוד לבין הזמנים, ממה אנחנו צריכים להיזהר כשאנחנו יוצאים עוד שבוע בעזרת השם לחיים טובים ולשלום, למנוחה קצרה. וגם לדעת ממה להיזהר בכלל במתקפת התרבות שאנחנו נמצאים בה, וככל שנבין יותר את השורש הרוחני של המחלות שהיו אז והן חוזרות ומתקיפות אותנו גם היום. כי מקובלנו שכשנחזור לארץ ישראל, אותם המחלות שהיו בזמן בית ראשון, בזמן בית שני, אותם המחלות חוזרות ותוקפות אותנו. ויש הבדל, שבדור שלנו אנחנו מסוגלים לנצח את המחלות האלה, כי חורבן שלישי לא יהיה, אבל אנחנו זקוקים להרבה הרבה אומץ, להרבה הרבה עומק, להרבה הרבה דעת. צריכים הרבה הרבה לימוד והרבה הרבה תבונה כדי להבין את השורש הרוחני, כי המחלות האלה תוקפות אותנו בצורה מאוד אינטליגנטית, מאוד מתוחכמת, בשפה של חופש ושל נאורות ושל קדמה ושל יופי ושל אהבה. ואם החושים שלנו לא מספיק מחודדים, אז אנחנו עלולים ליפול באותם מחלות וללכת שבי אחרי התרבות הגואשת הזאת שהיא לא מפסיקה לתקוף אותנו, וזה תוקף את כולנו 24/7. אז הנביא אומר בישעיהו את אחת מסיבות החורבן המרכזיות: ויאמר השם, יען כי גבהו בנות ציון ותלכנה נטויות גרון ומסקרות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה וברגליהם תעקסנה. ואז התגובה היא: וסיפח אדוני קודקוד בנות ציון ואדוני פותהן יערה. ביום ההוא יסיר אדוני את תפארת האחסים והשביסים והסערונים, הנטיפות והשרות והרעלות, הפערים והצעדות והכישורים ובתי הנפש והלחשים, הטבעות ונזמי האף וכולי. והיה תחת בוסם מה קיה, ותחת חגורה נקפה, ותחת מעשה מקשה כורחה, ותחת פתיגיל מחקורת סק, כי תחת יופי מתייך בחרב יפולו וגבורתך במלחמה. זאת אומרת,
הנביא מתאר לנו מצב מאוד לא פשוט של בנות ציון, שהן הולכות גבוהה גבוהה, וההליכה הזאת בגאווה גורמת לשפלות מוסרית נוראה, והעונש שלהם הוא שהם יאבדו את היופי שלהם, כי תחת יופי הם יהפכו להיות לסעט, גופם ימלא פצעים וחבורות, הם מאוד רצו להתפאר ולהתייפות בפני כולם, והעונש שלהם יהיה שהם יגיעו למצב של גאול ושל דחייה ושל מאיסה. ובאין היה שבת, שבת ב' מעמוד 89 עד עמוד 94, הרב באין היה מעמיק בחטא הזה של בנות ציון, והכותרת היא חטא היוהרה, חטא הגאווה. והוא מתאר איזשהו תהליך מובנה של הנפילה בחטא הגאווה, חטא היוהרה, ואיך שזה גורר אותנו לתאוות שפלות, ובסופו של דבר זה מה שמחריב את המקדש. חורבן המקדש הוא תוצאה של חורבן פנימי, והחורבן הפנימי הזה הוא בעיקר בא לידי ביטוי אצל בנות ציון, אצל הנשים, כי הנשים בחטא הגאווה, הרב יסביר שהנשים הם קבוצת סיכון באוכלוסייה, כמו שבכל מחלה יש קבוצות סיכון, מחלת הגאווה כשהיא תוקפת את הנשים זו סכנה גדולה. אז נראה את הדברים אחד לאחד. דרש רבה בריידר הבילאי, מהי דכתיב היומר השם יען כי גבו בנות ציון, שהיו מהלכות בקומה זקופה. החטא הראשון, זקיפת קומה, שיכרון, עיוורון של גאווה. גאווה יש בה כמה ממדים. איך אדם מגיע לגאווה? גאווה זה חוסר הכרה בערך האמיתי שלך, זה מין דמיונות שמתקיפים אותך, שאתה הרבה מעבר למה שאתה, איזה מין שכנוע פנימי, שאם אתה באמת תאמין שאתה גדול ושאתה רציני ושאתה חשוב, אז זה באמת יקרה. ואנשים הולכות בקומה זקופה. מה זה ללכת בקומה זקופה? אדם שהולך בקומה זקופה, הוא בעצם מתעלם מזה שיש לו חסרונות. אני מושלם, אצלי הכל בסדר, אני אין לי שום חיסרון, אין לי שום בעיה, אני לא צריך לתקן שום דבר. תנסו לחשוב היום על התרבות, מה משדרים לנו בתרבות, אתה בסדר אתה, איך שאתה, אין לך שום בעיות, אין לך שום צדדים רעים, אין לך שום צדדים שצריכים תיקון, אצלי הכל בסדר. מה קורה לאדם שהוא לא מוצא בעצמו חיסרון, הוא חושב שהוא מושלם, ממילא הוא לא צריך ללמוד מאף אחד. אם אני מושלם, אז מי יגיד לי מה לעשות? מי יגיד לי מה לתקן? אני בכלל לא זקוק לחברה, החברה זקוקה לי. אני אלמד את כולם מה טוב, מה נכון. בעצם הגאווה יוצרת נתק חברתי, ויוצרת איזושהי מצג שווא שאין לך חסרונות ואתה לא זקוק לאף אחד. עכשיו, מבט יהיר כזה הוא מרסק את החברה, אין חברה. כי אם אני לא זקוק לך ואתה לא זקוק לי, אני גם לא מסתכל עליך בעין יפה, אני חושב שאתה באמת, אתה לא שווה, אתה אדם לא רציני, אתה מיותר. היה מספיק שרק אני אהיה בעולם. אז אין חיים חברתיים. אם אין חיים חברתיים, אין אומה. אם אין אומה, יש חורבן. אז השלב הראשון זה הדמיון הזה של זקיפות הקומה, שאתה לא צריך, אתה לא צריך את אף אחד. עכשיו תראו, אצל גברים, זה מתנפץ. אתה לא יכול לחיות בסרט כל החיים, כי גבר צריך לצאת, הוא יצא לחברה,
הוא יוצא לעולם, הוא נתקל בדברים, הוא עובד בעבודה שלו, הוא פתאום מבין שהוא לא מושלם, הוא לא יודע הכל. אבל אישה היא כל כבודה בת מלך פנימה, ואצלה העולם הדמיוני הוא הרבה יותר חזק, וכשהיא נכנסת לסרט הזה של הגאווה, אז זה מרסק אותה, וזה עובר בתורשה לבנים. הבנים גדלים במין אווירה כזאת של הילד שלי מושלם, הילד שלי הכל בסדר. אוי ואבוי למי שיגיד לילד שלי שהוא צריך לתקן משהו, לעשות משהו, לסדר משהו. אנחנו אנשים מושלמים. עכשיו, כשזה קורה בחברה, כשהחברה חיה באווירה כזאת שאנחנו מושלמים, אז זה מרסק אותנו מבחינה לאומית. כי ברגע שאתה חושב שאתה מושלם, וזה עובר לאישה, וזה אחרי זה בונה דור כזה, כי האישה מחנכת את הילדים, אז הגאווה היא חוסמת את החברה מלהתקדם, והיא מתחילה להסתבך בחטא הבא. החטא הבא, אומרת הגמרא, ותלכנה נטויות גרון שהיו מהלכות עקב בצד גודל. מה זה עקב בצד גודל? הליכה עקב בצד גודל היא ביטוי למצב נפשי. מה המצב הנפשי של אדם שהוא חוטא בחטא הגאווה? הוא נמצא במצב נפשי כזה שלא רק שאין לו חסרונות, גם אין בו שום צדדים שפלים. כל אדם יודע שיש בו טוב ויש בו רע. יש בו את הנשמה ויש בו את הגוף. יש בו כוחות שלא צריך לתת להם חופש. יש בו כוחות, וכל אדם יש כוחות שהוא צריך להתבייש בהם, שהוא צריך לרסן אותם, שצריך לטפל בהם. ברוך אתה אדוני אלה מכולם שקונם דברו. אנחנו יודעים שהתרבות המערבית היום, הפסיכולוגיה המערבית היא בדיוק ההפך. הפסיכולוגיה המערבית אומרת היום, אין בך שום נטייה רעה. אין לך שום דבר חלקי. אתה בן אדם מושלם. כל נטייה שלך, יש לך נטיות מסוימות, תן להם חופש, תן להם ביטוי, אתה יכול לתת ביטוי לכל חולשה שקיימת בך. מי אמר שזה חולשה? מי אמר? מי יגיד לך מה טוב ומה רע? זאת אומרת, יש איזו אידיאליזציה של החולשות שגורמת לך לחשוב שאתה מושלם, וגם בגוף שלך. כל אדם יודע שיש לו חסרונות בגוף, כל אדם יודע שזה לא בריא לאכול יותר מדי וצריך לרסן את עצמו, כל אחד יודע שזה לא בריא לישון יותר מדי וצריך לרסן את עצמו, כל אחד יודע שהוא צריך להגביל את התאוות שלו. זה דבר מאוד הגיוני. אבל כשאתה מותקף במחלה של הגאווה, כשהמחלה של הגאווה תוקפת את האדם, תוקפת את נפש האדם, אז זה גורם לו להרים את הראש. זקיפות קומה היא בעצם ניתוק של הראש מהגוף. כי אם אדם יודע שיש לו חסרונות, אז הוא צריך לטפל בהם. מי יטפל בחסרונות? השכל, הראש. אז מה, בדרך כלל אדם נורמלי, הוא כל הזמן מסתכל כלפי מטה, הוא בוחן את עצמו. הוא עם חוש ביקורתי כלפי עצמו, המידות שלי בסדר, המחשבות שלי בסדר, המעשים שלי בסדר, אני שולט בעצמי, אני שולט ביצרים שלי, אני שולט בתאוות שלי, הוא כל הזמן נמצא בביקורת עצמית. אבל כדי שהשכל ישלוט, הוא צריך להתמלא בעולם ערכי. וזה גורם, באדם הישר, זה גורם איזשהו חפץ של התעלות. אין לך מנוחה. אתה כל הזמן רוצה להתקדם, להשתלם, להתפתח, כי אתה חייב לטפל בחסרונות שלך, אתה חייב לתקן את עצמך, אתה מבין שאתה לא מושלם. אחת התופעות שקורות לבחורים בשיעור א' בתחילת השנה, יש כאלה שגוררים את זה עד אמצע השנה, של התחושה של וואלה, אני בסדר, אני אין לי מה, פחות או יותר מסתכל על עצמי, אני מבסוט מעצמי, אין לי שאיפות לאן להתקדם. זה בא לידי ביטוי בקימה מאוחרת, זה בא לידי ביטוי בהליכה איטית. למה ההליכה בזקיפות קומה, הרי הגמרא אומרת שהן הולכות נטויות גרון,
שהיו מלכות עקב בצד גודל. זקיפות הקומה גורמת לעצלות. למה גאווה מולידה עצלות? גאווה מולידה עצלות כי אתה בעצם נמצא בתחושה שאתה בסדר. אתה מיצית. אתה הגעת, איך אומרים, לטופ. אל, מכאן, אחר, מה איתך? הכל דבש. מכירים את, את הביטוי הזה? הביטוי הזה מסוכן, הוא ארסי. לפעמים זה נראה לך שאתה בא ואומר, איזה אנשים, יש להם עין טובה, איזה בן אדם שהוא שמח בחלקו. לא. ופעמים זה מין ביטוי כזה של, וואלה, אין עוד לאן להתקדם, הכל בסדר. אני בסדר, הכל איתי בסדר, הכל דבש, הכל טוב, הכל כמו שצריך. אין לי לאן לשאוף. השאוף הוא מאבד את מידת הזריזות. הוא לא נמצא במתח פנימי חיובי של להתקדם, של לשאוף, של לרוץ קדימה. אין לו לאן לרוץ. זה מוליד עצלות. והעצלות הזאת היא גורמת לריקבון פנימי. זאת אומרת, הוא כביכול מושלם, אין לו לאן להתקדם. מי שעומד במקום, הוא כל הזמן יורד. הוא יורד, הוא יורד, הוא מרכיב. כי אין לו בעצם שום אידיאל. אין לו שום שאיפה. אין לו שום מטרה בחיים. אין לו איזשהו יעד שהוא צריך לכבוש. אין אצלו את הגירוי הרוחני של הענווה. הענווה היא בעצם גורמת לאדם להרגיש, יש לי חסרונות, אני לא שלם, החיים עוד לפניי, אני עוד צעיר, אני חייב, יש צמאון מתמיד, אבל הם הלכו לאט. למה? נטויות גרון. הראש לא צריך להשגיח, לא צריך לפקח, לא צריך לטפל בתאוות, לא צריך לטפל בחסרונות, אני לא צריך לטפל במגרעות שלי. התוצאה של זה, זה שהם היו משקרות עיניים. מה זה משקרות עיניים או מסקרות עיניים? אומרת הגמרא, דאב הוא מלען כוכלה לעיניו ומרמזון. זאת אומרת, מה הם היו עושות? הם היו מתייפות, שמות איפור כחול כזה בעיניים, והם היו קורצות לבחורים. הולכות ברחוב וקורצות לבחורים. למה לקרוץ? שים לב, אני פה. תסתכל עליי. נוצר איזשהו רצון אדיר שהוא לא נשלט. שישימו לב אליי, שיסתכלו עליי. למה? הקצוות, אומר הרב, נפגשים. כביכול, יש הליכה אחרי הגאווה, אני מושלם. אבל הגאווה הזאת של אני מושלם היא חוסמת, האדם לא מתקדם, אין אידיאלים, אין שאיפות, הוא לאט לאט מרכיב. וכשהוא מסתכל על עצמו פנימה, בנפש, הוא פתאום מרגיש שהוא ריק. הוא יודע עמוק עמוק בנפש שהוא לא שווה כלום. אין לו שום אידיאלים, אין לו שום ערכים, הוא לא בנה שום דבר. הוא מתבייש בעצמו. אז מה ייתן לו כוח? אם ימחאו לו כפיים. מה ייתן לו חיים? אם החברה תאריך אותו. פתאום נוצר חפץ אדיר להתפרסם, שיקירו אותי, שידעו מי אני, איזה מין התמכרות כזאת למצוא חן בעיני הסביבה, התמכרות כזאת שיגידו עליי שאני יפה, שיגידו עליי שאני טוב. עכשיו התמכרות הזאת אצל נשים, אצל גברים, מה גבר, מה הבחור יגיד, תסתכלו עליי שאני יפה, גם אתה יכול להתפאר הרי רובנו לא הכי שמנים אנחנו ולא מטופחים, אלה זיפים, זה מה. אבל האישה היא יפה. והצד החומרי שבה, היופי החומרי שבה, הוא תופס מקום. אין אישה אלא ליופי. כשהמחלה הזאת מתגברת אצל אנשים, אז זה גורם לחוסר צניעות, לפריצות נורא. אם אתה רואה בחורה, אישה, שהיא הולכת בחוסר צניעות מופגנת, זה סימן לכך שעולמה הרוחני הוא מדולדל. למה היא מבליטה את העולם החיצוני שלה? כי זה מה שיש לה. אין לה עולם רוחני. היא חייבת לקבל אישור, היא חייבת לקבל
את הגושפנקה של החברה שהיא שווה משהו. איך היא תקבל את הגושפנקה, הזאת? רק אם יסתכלו עליה. על מה יסתכלו? הרי אין לה עולם רוחני. היא עילגת. אין בה שום טיפה של, רוח, של, קודש, של יראת שמיים. מה היא תגיד? היא לא יודעת לדבר. אז מה היא יודעת? אז מה תסתכלו? על מה תסתכלו? על הגוף שלי. זה מה שיש לה. אז היא מטפחת אותו, והיא משקיעה בו, והיא מתבשמת, והיא מתייפה, והיא קורצת. תסתכלו עליי, כי אם לא ראית אותי, אני לא שווה. עכשיו, כשהמחלה הזאת משתרשת באומה, זה הופך את כל החברה, זה לא רק אצל אנשים, כל החברה הופכת להיות חברה של פרסומות. כל החברה הופכת להיות חברה של מה אומרים עליי. מה שמעניין אותי זה איך אני נראה, מה כתבו עליי. ראו אותי בחדשות או לא ראו אותי בחדשות. כשזה הופך להיות מחלה לאומית, אז גם המדיניות, גם יחסי החוץ שלנו עם אומות העולם, הם לא על פי האמת מה טוב לי, אלא האם זה מוצא חן בעיני אומות העולם. אני מוכן לעשות הסכם שלום עם הגרועים שבשונאי ישראל, זה שאני אקבל פרס נובל, זה שיגידו עליי, יגידו עלינו שאנחנו עם טוב, יגידו עלינו שאנחנו עם נאור, אנחנו מתעלמים מהאינטרסים הכי פשוטים והכי חיוניים שלנו, כדי למצוא חן בעיני הזולת. זה הכל מתחיל כשהבית מבפנים רקוב. כשהעולם הרוחני הוא לא מטופל, זה מתחיל בגאווה שמולידה עצלות, שמולידה ריקנות, ואז נוצרת מין התפרצות לא נשלטת של רצון למצוא חן, של מין עבדות כזאת למה יגידו עליי, איך אני נראה, מה כתבו עליי. אני לא אומר דברים שאני מאמין בהם, אני לא הולך אחרי אמת מסוימת, אני לא חי את מה שאני צריך לחיות באמת, אני חי מה שאחרים חושבים שזה נכון, אני עושה מה שטוב ויפה בעיני אחרים. שימו לב כמה עולם הפרסומות תופס מקום היום בחברה. שימו לב, כל אחד ישחזר את ההחלטות שלו בקניית בגדים, בקניית פלאפון, כן? למשל, פעם הייתה את מגפת הקרוקס. באו שניים, שלושה עם קרוקס, כולם, תוך זה, וואי, איך הלכנו בלי קרוקס? איך עד עכשיו חייתי בלי קרוקס? כולם קרוקס, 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 קרוקס. מישהו אמר, חכו עוד שנה זה ייעלם. פתאום היום אתה מסתכל, אף אחד לא הולך עם קרוקס. תהיה פרסומת לפלאפון LG. מה עכשיו? אתה רואה אחד קנה, עד לפני שנה, סמסונג, זה היה המילה האחרונה. גלקסי, 3, 4, אייפון 5. פתאום מישהו אומר, LG זה הכי טוב, מה קרה לך? LG זה הכי טוב. פתאום אתה רואה, כולם, כמו פטריות אחר הגשם, פתאום הוא גם יש לו LG. כן, לא, איך הסתדרתי בלי, איך הייתי בלי LG עד עכשיו? החיים שלי השתנו. אם הוא לא היה רואה את זה אצל החבר שלו, הוא לא היה קונה את זה. זאת אומרת, יש איזושהי מחלה נוראית שהיא תוקפת גם את בית המדרש של רצון למצוא חן. אני לא עושה מה שאמיתי, אני לא עושה מה שנכון. אני תמיד בודק אם המשפט שאמרתי מצא חן, אם הבדיחה שאמרתי גרמה לחיוך. אני עושה דברים שהם בניגוד לאופי שלי. תראו, אישה שהיא מתנהגת בחוסר צניעות זה בניגוד לאופי שלה. האופי של אישה היא כל כבודה בת מלך פנימה. הנשים היום בדור שלנו הן סובלות, כי מרסקים אותם. אומרים לה, את רוצה למצוא חן, את צריכה להיות כמה שיותר לא צנועה. אז למה הן עושות את זה? למה הן הולכות נגד הטבע? כי יש חפץ אדיר לחיות. מה זה לחיות? זה לקבל משמעות, שיהיה בחיים שלי משמעות. מה המשמעות? זה שמישהו מעריך אותי. למה אתה צריך שמישהו יעריך אותך? כי בפנים אין לי כלום. מה שנותן לי את האישור לחיות, זה שמישהו מחא לי כפיים, זה שמישהו אמר, וואו, את נראית טוב, אתה נראה טוב. זהו. השלב הבא, הלוך ותפוף תלכנה, שהיו מהלכות ארוכה בצד קצרה. איזה מין מנהג כזה, הם היו מתארגנות,
האנשים היו הולכות אחת מטר 90, שתי מטר, אם זה אחת מטר 40, פחות ביחד. בסדר, אז הגבוהה אני מבין, שאומרים, וואה, תראה איזה גבוהה. אבל למה הקצרה הולכת לגד... אז הרב מסביר פה תופעה פסיכולוגית מדהימה של מה שקורה לחברה. השקיעה הזאת היא בגאווה השפלה, שהיא מגבירה את הרקנות, שהיא מולידה את התאווה שכולם הסתכלו עליי, היא גורמת לאנשים לעשות גם דברים משונים. העיקר למשוך תשומת לב. שיסתכלו עליי. אז אני מוכנה שיצחקו עליי, בסדר, יצחקו, יגידו, וואלק, תראה איזה גמדה. בסדר, אבל הזכירו אותי, אמרו את השם שלי, יודעים שאני קיימת. זהו, תראה איזה גבוהה. תראה, לפעמים אנשים עושים דברים משונים, שימו לב מה שקורה היום בתרבות. היום בתרבות, כל הכוכבים הם אנשים משונים. הם עושים את הדברים הכי פרועים, הכי גסים, הכי שפלים. הם פתאום מתגאים בכל הדברים הכי, שכל אחד היה מתבייש. הם מעצימים, הם חושפים. הכל בשביל שיראו אותם. הם מוכנים לעשות הכל, הכל. קראת עליי כתבה, זה מגעיל אותך, זה דוחה אותך, ואתה יודע שאני קיים, אתה יודע עכשיו את השם שלי, אתה מכיר אותי, יש כזאת, אומרים שככה זה אצל גנבים. אתם יודעים מה עושה גנב בבוקר? אחרי שהוא גנב בלילה, הוא הולך לקנות עיתון. כתבו עליי? או לא כתבו עליי? אם לא כתבו עליי, אני... גדולי הפושעים של העולם התחתון, חלק מהזה זה היוקרה, ההילה. הוא מסכן את עצמו, הוא פוגע בעצמו. זה לא לפעמים, היום זה התרבות. אנשים פוגעים בעצמם, פוגעים בכבודם, פוגעים בצניעות שלהם, אנשים חושפים הכל, מגלים הכל. הוא יצא מהארון, הם יצאו מהארון, הם מספרים עכשיו את כל מספרים את כל הדברים, אני לא ידעת עליי, אבל אני כשהייתי קטן הייתי רוצח, והוא מספר מה שהוא עשה, לא אכפת לו, להפך. אז אתה אומר, מה, באמת? כולם מזה, זה מלא את הרייטינג, זה מלא את הרייטינג, ראו אותי, אני חי, אם לא ראו אותי, אני מת, ובשביל שיראו אותי, שיקירו אותי, שידעו שאני קיים, אני מוכן להשפיל את עצמי. תראו את מגאווה שרוכה לשפלות נוראית. וזה בדיוק הפוך על הפוך. למה הוא הלך עם הגאווה? אני מושלם. והגאווה הזאת היא מדרדרת, איזה מין מדרון חלקלק, שלוקח את האדם למצב של התרסקות טוטלית. אין אצלו שום מחסום. השלב האחרון, שאני רוצה אחרי זה, מהשלב הזה להקריא לכם משהו. עכשיו דרך אגב, זה גם מבחינה חברתית. אז יהיו גם כאלה שיביעו דעות בפוליטיקה. אין, אנחנו בעד החמאס. מה אתה בעד החמאס? אני פעם ישבתי ברעיון, לפני פינוי גוש קטיף. הזמינו אותנו לרעיון בערב חדש. ישבתי... לפני הרעיון הביאו איזשהו מישהו מהשמאל, לפני הכניסה לרעיון, אתה שומע, אנשים מדברים. אז הבן אדם אומר, אני לא מאמין במה שאני אומר. מה, זה נראה לכם נורמלי לעשות שלום עם החמאס? מה, אני מבין. אז למה אתה אומר את זה? אני צריך להתפרנס ממשהו, אני צריך שיצביעו לי, אני צריך שיעריכו אותי. אז אני עכשיו אומר דברים משונים. במין תפיסת עולם כזאת, שאתה מוכן לאבד את הכבוד העצמי שלך, לפגוע בחיים שלך, לסכן את המדינה שלך. יש לך כתבה טובה? זהו, עשית את היומית שלך. קיבלת פרסום טוב, קיבלת רייטינג טוב, אתה עכשיו ב... איך זה נקרא? הזמן הכי טוב, קיבלת את הזמן שידור הכי טוב. עשית את היומית שלך.
לא משנה מה, פגעת, לא פגעת, אפילו הוא מוכן לפגוע בעצמו. העיקר להתפרסם. השלב האחרון בדרדור, אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, וברגליהם תאחסנה, אמר רבי יצחק, דבר רבי עמי, מלמד שמטילות מור והפרסמון במנהליהם, ומלכות בשוקי ירושלים, וכיוון שמגיעות אצל בחורי ישראל, בועטות בקרקע, ומתיזות עליהן, ומכניסות יצר הרע בהם, כארס בכאוס. זאת אומרת, הם היו הולכות ברחוב, שמים בנעליים שלהם, מור והפרסמון, פסמים, כשהם מגיעות ככה לקבוצה של בחורים, הם היו רוקעות ברגליים, ומתיזות עליהם את הבוסם, כדי לעורר בהם יצרה דעריות, כארס בכאוס. מה זה ארס בכאוס? כמו שהנחש מטיל את הארס שלו, מתוך כעס, הנחש, מתוך כעס, הוא מטיל את הארס שלו ומקיש אחרים. ככה הם מקישות את בחורי ישראל בבשמים שלהם. מה קורה? אז הרב מסביר ככה, כשאין לך מגמה רוחנית, כשאין לך מטרה רוחנית בחיים, כשאין לך מטרה מוסרית, אין לך אידיאלים, אין לך עולם פנימי, לא בנית שום דבר, לא בנית עולם ערכי, מה קורה? מה קורה לנפש? יש מצב של חוסר שקט, חוסר מנוחה. רגע, אז מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה היום? אין לי שום מטרה, אין לי שום אידיאלים, אין לי, אז מה אני עושה? אני צריך להשכיח את הרקנות. איך אני משכיח את הרקנות? כמה שיותר תאוות גסות. אתה נכנס לאיזשהו מהלך של שחרות, כמו הרבה אנשים שותים אלכוהול כדי לשכוח מהצרות. יותר מזה, אנשים שותים אלכוהול, כי אין עניין בחיים. כאילו, כשאתה פותח את העיניים, אתה מסתכל, רגע, אז מה אני שווה? אני לא שווה כלום. מה אני עושה? אני לא עושה כלום. אז מה, אני רוצה לחיות, אני רוצה, תן לי משהו לעשות עם עצמי. אז אתה נכנס לאיזושהי מערבולת נוראית, חזקה מאוד, של תאוות בעוצמה, של שחרות ושל סמים ושל אקסטזי ושל כל מיני כדורים שמגבירים בך את כל ה... הם מרימים אותך לזה שהם גבעים פיזיים, נפשיים, שהם אחרי זה גומרים אותך, אחרי זה גומר את המסיבה. אתם יודעים, יש אחרי המסיבה, אדם הולך למסיבה, ככה אמרו לי לפני 10 שנים, פעם היה, אני לא יודע אם יכול להיות שכבר אין את הכדור הזה, זה כבר לא... יכול להיות שאני לא מעודכן, לא הולך למסיבה, שוטה, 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 רוקד, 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 אוכל, עושה מה שהוא רוצה, סוף עומדת להיגמר המסיבה, 4 לפנות בוקר, אתה, איך אומרים, אתה כגמור, ואז נראה לך כדור, נקרא after party. הכדור הזה after party, זה אומר עוד, זה הרגע, איך אומרים, אקורד הסיום של המסיבה, אתה לוקח את הכדור הזה, ואז בום, אתה קופץ, בעוצמות, כמו מדורה ל"ג בעומר לפני הסוף, זורקים את כל העצים ואז יש ככה צ'ה להבה אדירה, אתה מגיע לאיזשהו סחרור ואז אתה הולך מת, יושן איזה יום יומיים, זהו, אתה הוצאת לפועל את כל כוחות הנפש שלך. עכשיו כשיש את השיכרון הזה, הרב אומר, נוצרת שפלות יותר נוראית. אדם מגיע למצב של שפלות. למה זה מביא אותו? שהוא רוצה גם לגרור אחרים. הוא רוצה גם לפגוע בחברה שלו. כי מה, להיות אפס לבד? להיות עכשיו, מה, רק אני? רק אני אהיה רע? רק אני אהיה מושחת? רק אני אהיה... אז יש איזה מין רצון כזה לגרור את כל הסביבה שלך לרפש שלך. יאללה, בוא, יש מסיבה, יאללה, בוא נרקוד, יאללה. אז הם הבנות האלה הולכות, והן מנסות לפתות את הבחורים, מטילות, משתמשות בבוסם. עכשיו תראו, בוסם, הרב מסביר שבוסם זה דבר רוחני. אנחנו במוצא שבת, מברכים, בורא מיני בשמים. זה דבר שהוא נשמתי. זה ריח פנימי, שהנשמה נהנית ממנו. ריח פנימי, זה משהו פנימי, עמוק.
כשאתה מריח במוצא שבת, זה להשיב את הנפש. זה להזכיר לך שיצאת משבת, שאתה צריך להיות טוב, לקחת את האורות של השבת, מעל עולם הבא, להכניס את זה לשבוע, להיות עדין, להיות טוב, להיות צדיק, להטיב לחברה. השפלות, שימו לב, הרב פה אומר דבר מדהים, השפלות גורמת לקחת את הבושם, את הריח הטוב שהוא נועד לרומם את הנשמה, להשתמש בכלים של הקודש, של הטוב, לקחת את הריח, ואיתו להקיש את הבחורים. זאת אומרת, הם באים בהפוך על הפוך. התרבות המערבית באה אלינו בשם האהבה, בשם הנועם. כמו בסיפורי הילדים, שם בפינוקיו, בין שמשון ויובב, אומר, אנחנו חברים שלך, אנחנו אוהבים אותך, הנה בוא, בוא נעזור לך, אנחנו איתך, מחבקים אותך, משתמשות בריח הטוב כדי להקיש. אז אני רוצה להקריא לכם לסיום, תזכרו את זה בבין הזמנים, לפני שיוצאים לרחוב, לפני ש... ידע השם ביום רביעי נדבר לא רק על הסור מרע, בבין הזמנים נדבר על האסטו, אבל עכשיו נדבר על הסור מרע. תזכרו את זה בבין הזמן, לפני שאתם יוצאים לרחוב, לפני שאתם יוצאים לרחוב בבית, יש לך, היום יש לנו גם בבית רחוב, שנקרא אייפון, אינטרנט, יש לנו שם רחוב חזק, שוק, שוק החיים, שהוא כל הזמן מקיש אותנו, מנסה להקיש אותנו. תזכרו את המשפטים של הרב, תראו מה הרב כותב פה. הטומאה אינה יודעת מכל טהרת לב של אהבה ונועם. מדברים המון בתרבות המערבית על אהבה ועל סובלנות, זה מכבסת מילים. אין שם לא אהבה ולא נועם, לא אהבה ולא סובלנות. הטומאה אינה יודעת מכל טהרת לב של אהבה ונועם, אף על פי שנופת תיטופנה שפתותיה. זה פסוק במשלי, שם על האישה הזרה, שהיא נופת תיטופנה שפתותיה, היא מתוקה, היא מדברת במתיקות, מדברת בנעימות, התרבות הזאת, היא באה אלינו בחן, היא באה אלינו ביופי, אנחנו חברים שלך, אנחנו אוהבים אותך. אין שמה לא אהבה ולא נועם. למה זה כל כך מתוק? החטא, אומר הגרא, כי זה מאוד מר, אז צריך לשים הרבה ממתיקים, צריך לעטוף את זה בהרבה עטיפות. אל תתפעל מהיופי החיצוני. התומעה אינה יודעת מכל טהרת לב של אהבה ונועם, אף על פי שנופת תיטופנה שפתותיה, כי עם פנימיות הווייתה, מה פנימיות החיים של הטומאה? היא איבה וכעס נורא. התרבות שאנחנו נאבקים בה, אין בה אהבה, יש בה טומאה, יש בה כעס נורא, יש בה שנאה נורא. הם לא אוהבים אותך, הם לא באים, הם באים להרוג אותך, הם באים להרוס אותך, הם באים להשחית אותך, הם באים להשפיל אותך. הם לא מחפשים את טובתך, הם מחפשים איך לקחת ממך עוד כסף, ואיך להפוך אותך ליותר מפונק ויותר תלותי. סיפר לי פעם מישהו חבר שנפל לסמים. אמר לי, מה אתה חושב? מה, איך זה קורה? אדם במשבר, הוא יושב בפינת הרחוב, מזהים אותו שהוא במשבר, בא אליו מישהו, אומר לו, שמע אחי, מה נשמע, בוא, למה אתה ככה, זה מדבר איתך, הוא מקשיב לך, הוא הולך איתך, בוא, אין לך, אתה רעב, בוא נקרא לך משהו לאכול, אתה צמק, קרא לך משהו לשתות, בוא, אני איתך. אז ככה, תוך כדי זה, הוא אומר, תעזור, אני רואה שאתה ממש בדיכאון, בוא, פתאום הוא מוציא איזושהי קופסה, ככה מוציא, קצת ככה מסניף, איזה עולם, איזה חיים יפים. בוא תנסה אחי, אתה רוצה? חינם, עליי, אנחנו חברים הרי, בוא אני אעזור לך.
לא, הפעם ראשונה הוא מסרב, לא, טוב, כך, כך, תנסה, זה לא עושה כלום, אני אומר לך, זה לא עושה כלום, זה רק, איך אומרים, אתה שוכח מכל מה שיש. לאט לאט, לאט לאט, בחברה, וזה, הוא נותן לו, ואז הוא לוקח, ואז היה נחמד, ואז הוא עוד פעם נותן לו, והוא לוקח, וזה נחמד. פעם שלישית הוא אומר לו, מה אתה חושב פה, שזה ארוחות חינם? מה נראה לך שזה, כל קופסה כזאת, זה 300-400 שקל, מה נראה לך ש... אבל הוא כבר רוצה את זה, הוא כבר... לאט לאט, הוא גורר אותו, אז בוא, תשלם, אין לו כבר מאיפה לשלם, אז בוא, תסחור, תמכור, תקבל לך. אז פתאום אתה רואה אנשים שמוצאים את עצמם עמוק, עמוק. זה מתחיל כביכול בשם האהבה. זה לא רק הסמים הפיזיים. יש גם סמים רוחניים. אתה היום נגיש לכל דבר, אתה מקיש באינטרנט מה שאתה רוצה, וכולם באים לחבק אותך, וכולם באים לתת לך אהבה, וכולם ייתנו לך מה שאתה רוצה, מה שתבקש. אבל בסוף אין ארוחות חינם. אין ארוחות חינם. מי שבא אליך ואומר לך זה בחינם, תברח. כי התומעה אינה יודעת מכל תרת לב של אהבה ונועם. אף על פי שנופת יטוף נסיפתותיה, כי עם פנימיות הווייתה היא איבה וכעס נורא. לאבד את החיים ואת כל ערכם. הם רוצים לאבד את החיים ואת כל ערכם. והנועם המדומה של התומעה הוא רק לשימוש של מצודה. להגדיל פעולת הרשע, כדי להרבות האבדון ולהעמיק את השחטת האדם. עכשיו תראו, אנחנו בתקופה של גאולה. עם ישראל חוזר לארצו. ואומות העולם מנסים לבלום את עם ישראל מלחזור לארצו, לא רק מבחינה פיזית, אלא בעיקר הם מנסים לבלום אותנו מלחזור לנשמתנו, מלחזור אל המקדש. הם ניסו במלחמות, זה לא הלך, הבסנו אותם במלחמת השחרור, במלחמת ששת הימים, במלחמת יום הכיפורים, הם כבר יודעים שזהו, אין היום, אין צבא מול צבא. כולם יודעים שמדינת ישראל צבא מול צבא, אי אפשר להתעסק. אז הם עברו לטרור, סוף אוסלו, חומת מגן, הם הבינו, גם זה לא הולך. היי, צוק איתן, עושים לנו כל מיני, הם מטרידים אותנו, הם מבינים שהם לא ינצחו אותנו. היום יש מלחמה אחרת, היום המלחמה היא על הרוח. המלחמה היא מלחמה תרבותית, כי הם מבינים שברגע שאתה לוקח לבן אדם את הרוח, אתה יכול להפיל אותו בזהו, גמרנו. לקחת לו את הנשמה, אז אין גוף. לקחת לו את הרוח, אז אין גבורה. אדם שאין לו אידיאלים, אדם שאין לו עולם ערכי, הוא גמור. בכל חברה יש את הגרעין הקשה ששומר. מי זה הגרעין הקשה? זה אתם, עולם הישיבות. זה אנשים שמוחים, הם לא מתפעלים, הם לא מתבלבלים, הם שומרים על יציבות. כשיש עמוד שדרה, אז עוד אפשר להחזיק את הגוף. יש לנו אחריות גדולה על הדור, יש לנו אחריות גדולה על עם ישראל, יש לנו אחריות גדולה מאוד מאוד על הגאולה. והמלחמה הזאת מכוונת בעיקר כלפי בית המדרש. מחקרים, יש מחקרים, היום זה מדעית, מוכח מדעית, שהיום התרבות מכוונת בעיקר את החיצים שלה לבית המדרש, כי הם יודעים שכל עוד שיש בית מדרש, יש אידיאלים, עם ישראל לא מנוצח. אתה צריך להחזיק ראש. וצריך להמשיך את התהליך הזה של, אתם מכירים את זה, כל אחד מכיר מה שהרב פה כותב, פתאום כל אחד נזכר מה היה כשהוא היה בשביעית, בשישית, בשמינית, פתאום כל אחד מבין, פתאום זה עושה לנו סדר, הרב מסביר לנו פה איזשהו, בגאוניות אדירה, הוא מסביר לנו פה איזשהו מבנה רוחני, מאוד מאוד מאוד, בצורה מאוד מאוד ברורה, אי אפשר להתבלבל. אחד הדברים המסוכנים ביותר היום, זה הבלבול בין טוב לרע. עכשיו אתה רואה, זה בא אליך בנועם, זה בא אליך בחביבות, זה בא אליך. אבל מה מסתתר מאחורי זה? מה מוכרים לך? הרב פה מסביר לנו טוב מאוד מאיפה זה בא חוסר הצניעות, מאיפה זה בא כל הדברים המשונים. אנחנו הרי מותקפים, כל יום אתה פותח חדשות, אתה אומר, איך אנשים לא מתביישים? איפה הבושה? איך הוא מסוגל להסתובב? איך היא מסוגלת להסתובב ככה ברחוב? מה קרה לאנשים? הרב מסביר לנו את השורש. להתאבל על המקדש זה לא רק לשבת בתשעה באב ולומר איפה בית המקדש ולבכות.
אני צריך להתחיל לבנות את המקדש. ולבנות את המקדש צריך קודם כל לבנות את הרוח. כי חורבן המקדש התחיל מחורבן הרוח. וזה אנחנו צריכים לעשות ביתר שאת בימים האלה, ולקחת את הדברים האלה אחרי תשעה באב. דורשי רשומות אומרים שאב זה ראשי תיבות אלול בא, להבין שיש פה, אנחנו מתכוננים כבר לאלול, מתכוננים לחידוש הגדול של ראש השנה. צריך להחזיק ראש בדור שלנו, בימים הללו, ולבנות בעוצמה את הקודש הפנימי, ולא להתפעל מכל החורבן החיצוני שבא אלינו בשם הקדמה, בשם המודרנה, בשם היופי. זה הכל מסווה לחורבן הענק שמנסים להמיט עלינו. ככל שנתקדש יותר, ככל שנתאר יותר, ככל שנהיה מלאי יראת שמיים יותר, ככל שנהיה יותר צנועים, יותר בעלי ענווה, נשמור על רוחנו, על מקדשנו הפנימי, כך נוסיף ונבנה עוד חורבה מחורבות ירושלים.